אדם צריך להבדיל במנהג, שאדם לא מבדיל במנהג להלכה, מה קורה לו, פתאום אין לו כוח, אז גם מה אם הוא לא מתפלל? מאוד מהר, הוא בלבל את היוצרות, הוא לא יודע מה זה הלכה, מה זה מנהג. כשהוא יודע מה זה מנהג, מה זה הלכה, אז הוא מתפלל, מה אם הוא מתפלל, והוא הולך לישון. נדמה לו שזה היינו הך. נדמה לו שההלכה במנהג זה היינו הך, אז השם מרחם, אז הוא מבלבל. הרבה אנשים שלא יודעים, אפילו בהלכות בבית. אפילו פחות קדושה בבית, שאנשים לא יודעים מה זה הלכה, מה זה מנהג, זה שם מרחם, זה... הרבה פעמים קרה להם בלבול אפילו, שולחן ערוך, בקדושת הבית היהודי, אתה צריך לדעת כל מה זה הלכה, מה זה החומרה בהלכה, מה זה אור זרוע, מה החמירו, מה עיקר ההלכה, כל דבר הוא צריך לדעת מה עיקר ההלכה, מה מעל ההלכה, אם הוא לא יודע את הדירוג הנכון, אז הוא מתבלבל בסוף. אז משהו קשה לו, השם מרחם, הוא יכול ליפול מהכל. כשאדם יודע מה ההלכה, אז המנהג קשה לי, לפחות ההלכה אני שומר. ובכלל ההלכה קל לשמור. ההלכה לא כל כך מחמירה. ההלכה יותר קל לשמור. המנהגים תמיד, זה באמת אור הצדיק. כל מנהג יהודי, קוראים לזה אור הצדיק. כל מנהג, כל דבר זה עוד. תתרומם עוד, תתרומם עוד, תתרומם עוד. אתה מסוגל? תתרומם עוד. אז גם מנהגים זה בחינה אם אני אקיים את המנהג, אני אקבל שכל חדש? ודאי. מנהגי בלז זה שכל חדש. אין לי ספק שאברך בבל, ששומר את מנהגי בלז, מקבל שכל חדש, לדעת מנהג. אבל שככה שמה, זה הצמצום, זה השכל שיורד עליו. אנחנו בכלל לא מזלזלים בזה. אנחנו לא נגיד לו מה זה המנהגים האלה, חד ושלום, ושככה יגיד, אז הוא בכלל לא מבין. בברסלב לא נהגו את זה, בברסלב נהגו הפוך, תשמור את המנהג שלך. זה כמו לבוש שלך. זה כמו זה הלבוש, זה השכל הפרטי שלך. זה השכל הפרטי שדרך זה תקבל את האור האלוקי.